אל הגלטים, המשיח שחרר אותנו אלי חירות, לכן עמדו ואל תיכנעו שוב לעול העבדות. אני שאול, אומר לכם שאם תימולו, לא יועיל לכם המשיח. אני חוזר ומעיד בכל איש אשר ימול, כי חובה עליו לשמור את כל התורה. אתם המבקשים להיצדק בתורה, נותקתם מן המשיח, נשמטתם מן החסד. ואנחנו ברוח, על יסוד אמונה, מייחלים לתקווה פרי הצדקתנו. שכן במשיח ישוע אין חשיבות לא למילה ולא לעורלה, אלא לאמונה הפועלת בדרך אהבה. מרוצתכם הייתה טובה, מי הניע אתכם מלציית לאמת? פיתוי זה אינו מעת הקורא אתכם. מעט שאור מחמיץ את כל הבצק. אני בוטח באדון בנוגע עליכם, שלא תעלה על לבכם שום מחשבה זרה. ומי שאוכר אתכם יישא את עוונו, יהיה האיש מי שיהיה. ואני, אחי, אם אני עדיין מטיף בעד המילה, מדוע זה מוסיפים לרדוף אותי? אילו היטפתי כך, היה מתבטל מכשול הצלב. מי ייתן ויקרתו המתאים אתכם. אחי, לחירות נקראתם, רק שלא תהא החירות אמצעי בידי הבשר, אלא שרתו איש את רעהו באהבה. הרי כל התורה כלולה במאמר אחד, ואהבת לרעך כמוך. אך אם אתם נושכים וטורפים זה את זה, כי אז תשמדו איש ביד רעהו. אומר אני לכם, התהלכו בדרך הרוח, ולא תמלאו את תאוות הבשר. כי הבשר מתאווה למה שבניגוד לרוח, והרוח מתנגדת לבשר. שניהם מתנגדים זה לזה, ולכן אינכם יכולים לעשות את מה שברצונכם. אבל אם הרוח מנהיגה אתכם, אזי אינכם כפופים לתורה. מעשי הבשר גלויים ואלה הם: ניאוף וזנות, טומאה, זימה, עבודת אלילים, כישוף, שנאה, מדון, צרות עין, כעס, מריבה, מחלוקות, כיתות, קנאה, שכרות, הוללות וכדומה. אומר אני לכם מראש מה שכבר אמרתי, עושי מעשים כאלה לא ירשו את מלכות האלוהים. לעומת זאת, פרי הרוח הוא אהבה, שמחה, שלום, אורך רוח, נדיבות, טוב לב, נאמנות, ענווה, ריסון עצמי. על מידות כאלה אין תורה חלה. האנשים השייכים למשיח צלבו את בשרם עם תשוקותיו ותאוותיו. אם חיינו מן הרוח, הווה גם נתהלך על פי הרוח. אל נהיה שואפי כבוד שווא, המתגרים ומקנאים איש ברעהו.